מכינים מסיכה לשיער. ומה שהרבה מאוד אנשים לא מבינים, שרוב המוצרים הרכים שאנחנו קונים בחנויות, זה קרוב ל-90 או 80% מים. ולכן אתם רואים פה קצת שמן, לא הרבה מים. בסוף אני אחלק את המנה לשניים, ואני אשים בחצי גם שמן תפוז, ובחצי לא יהיה, ואז זה יריח ממש כמו שוקולד. פה בפנים יש את כל החומרים שהם בעצם שמנים קשים, אני מערבבת אותם כרגע, ובעיה שהם נמסו, אני אכניס את השמנים הקשים לתוך השמנים הרכים והמים. אוי, גליצרין שכחתי להוסיף פה. צריך להוסיף פה גליצרין. רגע, תן לי לגשת לארון שלי. יש לי פה ארון מסודר. את בעצם קיבלת הזמנה חדשה של, של מה? של מסיכות לשיער. מסיכות לשיער. ובאמת מסיכה לשיער, זה אחד הדברים שאני נגיד לא כל כך מבינה אותו. יש לי שיער נורא נורא דק, ממש כמו של תינוק. וכל קצת חומר שאני שמה על השיער הוא תופס הרבה. ואם נגיד אני אשים מסיכה, אז למישהי עם שיער כמו שלי, אני ממש שמה טיפ טיפ טיפונת. אבל נגיד לאנשים אחרים שאני מכירה, שיש להם שיער מאוד יבש או מאוד פגום, או שהן צובעות הרבה את השיער, אני נגיד צובעת רק בחינה, אני לא צובעת בצבע רגיל. וכן, זה לוקח יותר זמן, אבל זה שווה את החוסר של הנזק לשיער. או לאנשים שנמצאים הרבה בבריכה, שבאמת השיער שלהם מאוד מאוד נפגע, אז בעצם שווה לשים מסיכה ממש פעמיים, שלוש אפילו בשבוע. ויש גם אנשים שאוהבים להשתמש בזה כמרכך, אני פחות אוהבת. ומכיוון שיש הרבה ביקוש למסיכה, הנה אני ממש ממיסה את האחרונים, אז אני מכינה עונה גלה, צריך. אז חצי ממנה היא תהיה עם ריח, עם תוספת של ריח, אם זה מסתרתי, וחצי ממנה לא. ועכשיו אני צריכה בעצם לעבור למכשיר אחר, אני אנתק פה את החשמל ופה סגרתי. וזה ממש מעניין לראות, כי בתוך שנייה נוצרת פה מסיכה לשיער. זה ממש לוקח שנייה בשפיץ. אז אני מחברת את המיקסר הידני. ואני שופכת. ובפנים אתם יכולים ממש לראות איך תוך שנייה השמנים מתחילים כבר להתערבב. אני ממש... כל טיפה פה היא מדודה וחשובה, אז אני ככה הוציא את הכל, וגם זה פשוט יותר קל בשבילי אחר כך לנקות, אז סוג הדברים שממש חשוב לעשות. ואני אתן לזה עכשיו ערבוב, מי שלא אוהב רעש, זה הזמן, נסגור את האוזניים. לא קשה בכלל. ביי ביי.